טוב, בואי נדבר על משהו בקצרה. תודה בסרטון הזה שהראיתי מה נשאר המחירה. על 853 צפיות. אני ממש גאה בכם. ועכשיו נסביר למה פתחתי את הערוץ הזה ולא בכל רשת אחרת, טיק טוק, אינסטגרם וכאלה. אני מתחילה. אני רציתי שכאילו דבר ראשון אמרתי טוב, גם לי יש דבר ראשון טיק טוק, אבל אמרתי טוב, גם אני צריכה כאילו רציתי לעלות תוכן, להרגיש כאילו אני בטיק טוק, אבל לא באמת להיות בטיק טוק, כאילו אני ביוטיוב, אבל שאני ילד תוכן של טיק טוק. ואתם שקרו מה שעושים בטיק טוק, אוקיי? ואני אמרתי טוב, לכל מי שאין טיק טוק ולכל מי שיש טיק טוק, אני כאילו גם אני רציתי המון עם טיק טוק ולא הרשו לי, אבל הרשו לי כאילו זה. אני אמרתי טוב, בוא נעשה כזה, אני אפתח עמוד לסקווישים וגם כאילו להרגיש שאני בטיק טוק, כאילו העמוד הזה לטיק טוק, כאילו אני בטיק טוק. עכשיו אני רציתי שלכם תרגישו כאילו אתם בטיק טוק, כאילו אתם גוללים בטיק טוק וזה, אבל באמת אתם תהיו ביוטיוב. ומזה כל זה פתחתי את הערוץ הזה. בהתחלה העליתי בו רובלוקס, נו, איך קוראים לזה? קיצור משחק כזה, באמת אני לא זוכרת איך קוראים לזה. ואני אמרתי בוא נעלה תוכן כאילו אני בטיק טוק, כאילו אני ארגיש שיש לי ערוץ בטיק טוק. אז אמרתי טוב, כמו שאמרתי, זה אני מרגישה גם כאילו עכשיו אני בטיק טוק, אבל יאללה. רגע. אמרתי אולי לכם תרגישו ויהיה לי עוקבים, המון עוקבים ביוטיוב, ואני אמשיך לעלות לכם תוכן, תוכן וזה. אתם כן הגעתם לסכום מכובד של עוקבים, אבל לא סכום וואו. אני עכשיו לא יוצאת עליכם, מה את לא יוצאת, אני אוריד החוקים וזה, לא, מה פתאום. אבל כן, אתה לא כשאתה עוקבים ותעלו את הצפיות